מדינה בקטסטרופה, לא אלסקה, לא אירופה, כן זו ארצי המובטחת. אנשים תמיד במתח, מה חדש ומה בפתח, המציאות משגעת. מנסה בכוח לא לברוח, למרות הכל לחייך ולשמוח. יש אלוקים אסור לשכוח, הכל בסוף לטובה יתאפר. שר לי את הניגון הזה שבא לי, אני רוצה איתכם לרקוד היום, לא לפחד מכלום גם אם לא נורמלי ולא נראה לי רציונלי. עזב אותך אחי תזרום, רק נקווה לטוב כי אלוקים גדול, יחד לא ניפול. מדינת הכל ביוקר, תעבוד קשה כל בוקר, לא תגמור את החודש. החובות והמשכנתה, כל יום הראש למטה, עד מתי כמה, למה? מחפש פינה קטנה של שקט, נושא תפילה אל האל בשמה. יפו תל אביב, בעזר השם, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, גברים, נשים, אחים, אחיות שלי היקרים, היום בעזרת השם יתברך, אני רוצה להקריא לכם משהו שכתבתי אותו לפני כמה שנים, דרשתי אותו פעם אחת באיזה מושב בקיבוץ החותרים, ואני רוצה להקריא את זה גם היום כאן, שאני חושב שאם לפני כמה שנים זה היה מאוד מתאים, היום על אחת כמה וכמה זה מאוד מאוד מתאים. מאוד מאוד מתאים. אני אקריא לכם מהכתוב, אני טיפה ארחיב, ובעזרת השם זה יהיה שיעור מסכם לכל השיעורים האחרונים שלנו שהיו בארץ בתקופה האחרונה. כמו שאמרתי, זה שיעור האחרון שלי היום לפני שאני רוצה סבב הרצאות בחוץ לארץ, ואני אחזור רק בעוד חודש וחצי. אז אני רוצה את השיעור הזה לעשות שיעור מסכם ולהקריא לכם משהו שכתבתי לפני כמה שנים, ואני חוזר ואומר לכם, אני חושב שאין יותר מתאים לימים שלנו יותר ממה שהיה לפני כמה שנים. אז ככה שאתם תשמעו, ובעזרת השם אנחנו אחרי השיעור הזה, בעזרת השם, אולי נהיה מאלה שאומרים א' ומקיימים א', ולא מאלה שאומרים א' ועושים ב', לא מאלה שאומרים ג' ובוחרים ד'. אליהו הנביא בספר מלכים א' י' ח' אומר, זועק, צועק לעם ישראל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אליהו הנביא צועק וזועק מכאב לב ואומר, עם ישראל, בניי, בני השם, אחיי, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אחיות יקרות שלי, אליהו הנביא אומר בפירוש פשוט, עד מתי אתם רואים חושך ואומרים זה אור? עד מתי אתם רואים בושה ומתגאים בה? עד מתי אתם הולכים שחור לבן ומתנהגים כמו צבעונים? עד מתי אתם אומרים שאתם מאמינים, בני מאמינים, ואתם לא צנועים? עד מתי אתם רוצים בבית שלום אבל עושים בחוץ מלחמה? עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? עד מתי אתה מאמין שאבני הכותל זה המקום הכי קדוש? ואתה נוסע שם להתפלל
שזה דבר גדול, בשבת קודש. מאמין באבנים, יודע מה זה ירושלים, עוד שולח פתק לבין אבני הכותל ועושה את זה ביום שבת. עד מתי את הולכת לטבול במקווה? ערב לפני יום החתונה שלך, וזו טבילה ראשונה שלך ואחרונה שלך. עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? טבילה במקווה זה לא פעם אחת. טבילה במקווה זה פעם בחודש. טבילה במקווה זה כל החיים, עד שאת לא רואה יותר דמים. היא עושה חגיגה במקווה. היא עושה יום הילולה במקווה. יום אחרי זה עם בעלה, והיא שוכחת בכלל מה זה מלכות נידה. שבעבון נידה מנדה הקדוש ברוך הוא ילדים מן העולם. אומרת הגמרא במסכת נידה. נידה, כתוב מסכת נידה, כותבים נון ד' ה' בלי י'. למה? כי מי שבא על אישה נידה, מבריח את היו"ד של אלוקה ממנו. אומר אליהו הנביא, את באה למערת אליהו הנביא, מתפללת, זועקת, ואת באה עם חצאית קצרה, עם מיני, עם חזה חשוף, תפילתך תועבה. את פוסחת על שתי הסעיפים. את באה לצדיק ומתנהגת כמו פרוצה. את באה לרבי שמעון בר יוחאי בל"ג בעומר, 750,000. ואת באה לבושה, לא לבושה, כי אין לך בושה. עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, עם ישראל, אומר אליהו הנביא? עד מתי? עד מתי אתם תולים מזוזה בפתח הבית שכתוב בה שמה ישראל השם אלוקינו, השם אחד, ומכניסים פלזמה, LCD, 4K, 6K, עם כל הניוף, לכלוך, זימה וחוסר מוסריות. איפה השם? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה שלנו אומרים, איזה אהבת את השם אלוקיך? להכניס הביתה אח גדול זה לאהוב את השם? עם פרסומות של הומו מטונף זה לאהוב את השם? איזה מזוזה אתה שם בבית? למה שמת מזוזה בבית? בשביל מה המזוזה ששמת? עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? עושה לבן של הבר מצווה בגיל 13, שם 1,000 שקל אירוע, וכל הבר מצווה זה ההפך מהמצווה, הכל מעורב. רקדניות בטן, מלאכיות, זה מלאכיות חבלה זה. איזה בר מצווה עשית? עשית לא בר מצווה, שאתה בר עבירה ביום של המצווה של הבן שלך. העיקר לעשות בר מצווה? קונה לו תפילין ב-3,000 שקל, ואם הוא יניח אותם בגיל 15, תגיד לו, אתה פנאט? מה זה אתה מניח תפילין, יהיה אותו, מה אתה חוזר לי בתשובה? אז למה אתה קנית תפילין בגיל 13? מה זה תפילין כוס? מה זה חד פעמי? אומר אליהו הנביא, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? עד מתי את אומרת לבן שלך, אל תלך לשיעור תורה, מספיק עם זה? די! יותר מדי! אתה כבר נהיית פנאט, אתה מגזים! או תלך שחור לבן! אבל שיש לבן האמא שלך השכרה, את מדליקה נרות, את עושה השכרות, את קוראת לאנשים, פותחת אוהלים, פתאום את מאמינה. אבל שהבן שלך יהיה מאמין פי כמה ממך, והוא יקיים את מה שאת שכחת לקיים, זה את לא מסכימה, כי את פוסחת על שתי הסעיפים. זועק אליהו הנביא, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? חרדיה עלק. יום מופרד לנשים בשפעים, בגלל שזה רק נשים, היא הולכת עם ביקיני. מה, אלוקים לא ראה אותך בשפעים? את לא מתביישת? את הולכת עם בגד ים בגלל שזה יום מופרד? ולא היו מצילים, היו מצילים רק בבריכת גלים.
איזה גל יעבור עליי, חכית. את לא מתביישת, מה אין אלוקים בשפעים בהפרדה? מה אלוקים פתאום בהפרדה לא מסתכל עלייך? איך את לבושה? הקדוש ברוך הוא בוחן אדם בשירותים, בחושך, בדלת הסגורה, במקום התמה אם אתה צנוע. לא, זה יום הפרדה, אנחנו חופשיות. האדם חופשי זה אדם מת. להיותם חופשי בארצנו. זה מה שרצו הציונים. שנהיה חופשיים מתורה ומצוות בארץ הקדושה הזו. במתים חופשי. אישה צדיקה גם ביום מופרד הולכת צנוע. הסבתות שלנו בלי דעת תורה הלכו לחופי ים עם סמלה, עם גרביון ועם כפכפים של מדוזה. והיום כולה דומה למדוזה. כי איבדנו בושה. כי אנחנו פוסחים על שתי הסעיפים. אתה רואה היום ילדה עם מגן דוד כזה גדול ובלי חולצה. עם חזייה, עם מגן דוד. איזה צדיקה. יהדות זה לא מגן דוד. יהדות זה צניעות. יהדות זה ערכים, זה מוסריות, זה דרך ארץ, זה מצוות, זה תורה. יהדות זה לא מגן דוד. איזה מגן ואיזה דוד שאת לא צנועה. עד מתי רבותיי? לאן הגענו? אם הקדוש הפיל עליך ניסיון או צרה, נגע או מחלה, ובמקום לפנות למי שהפיל עליך את זה, אתה מביא איזה בבא, איזה רב, איזה מסיר כישופים, איזה ישו של הדור. סימן שאתה מאמין בישו ולא באלוקים. כי אתה פוסח על שתי הסעיפים. עד מתי אנחנו פוסחים על שתי הסעיפים? עד מתי את קוראת לעצמך אישה חרדית ושמה פאה נוכרית? אישה חרדית זו אישה יהודית, ופאה נוכרית היא של נוכרית, סימן שיש לך ראש של גויה. אני שומע הרבה אנשים צועקים מרן, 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 מרן. הכל אצלם זה מרן. והולכת עם פאה עד הברכיים, איפה מרן? שאמר שמי שהולכת עם פאה יש לה גיהנום מובטח. הבבא סאלי הקדוש אמר, אישה ששמה פאה נוכרית זה סגולה לשרוף את ילדיה ואת נפש בניה. חרדיה עם פאה $5,000 יותר יפה מהשער שלה. זה חרדיה? זה נוכריה? עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, אומר אליהו הנביא? עד מתי תגידו אחד ותעשו שתיים? תאמינו באלף ותקיימו בית. עד מתי? הוא עושה שבת חתן. מזמין את כל העולם בשבת חתן, שבאים עם רכבים וקטנועים ואופנועים ומאשנים. עושים אשן בשבת חתן. אז לא הבנתי, למה שבת חתן? מי קבע שיש מצוות שבת חתן? הקדוש ברוך הוא. והוא גם קבע 12 פעם שמחלל שבת מות יומת. אין כמו השבת. אז לא הבנתי, איזה שבת חתן? איזה שבת זו? אתה עושה מצווה בעבירה הכי גדולה? זה אתם פוסחים על שתי הסעיפים. זה אתם משקרים את עצמכם ואת אלוקים. זועק אליהו נביא עם ישראל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? עד מתי? עד מתי אתה מביא ילדים לעולם ומצפה שיום אחד יהיו, יעריכו אותך ויכבדו אותך, ואתה שולח אותם לבתי ספר חילוניים, איפה שיש שם ממזרונים, שמלמדים אותם ציונות, חוסר ערכים, פריצות, ועל כל המטונפים. מי זאת לאה גולדברג? מי זאת? כל הקליפות של השטרות החדשות.
מי זה אלתרמן? מי זה ויצמן? מי זה טדי קולק? מי זה בן גוריון והרצל? מכנה משותף שלהם כולם היו שונאים תורה ויהדות. כולם היו שונאים את תורת ישראל ואלוקים. כולם היו פרוצים ופרוצות. עד מתי אתה מביא ילדים ושולח אותם לצפי חילונים? עד מתי אתה פוסח על שתי הסעיפים? אתה רוצה להתחתן, רוצה אישה צדיקה, ואתה הולך מחפש אותה בברים. עד מתי אתה פוסח על שתי הסעיפים? אני רואה נשים הולכות לרחל אמנו, בוכות, זועקות, מאמא רחל, אשריכן! אחרי 20 דקות הולכות לאומן 17, לפליק, לפליק, לפליקים. אומר הקדוש ברוך הוא, את לא מתביישת, עכשיו היית אצל אמא רחל שמסרה נפשה על התורה, ואת הולכת לשרוף את התורה, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? עד מתי קהל קדוש? עד מתי נאמין באלוקים אחד ונעשה כל יום אלוקים אחרים? עד מתי? עד מתי, רבותיי? אני רואה בנות של הדור שלנו, נשבר לי הלב, כואב לי הלב, איזה דרדור. היום אלישע מלכה היה אצלי, קראתי לו מייל של ילדה בת 17 שמגיל 12 שוחה בתומה של האינטרנט. אלישע אמר לי, הרב, אני מכיר את הכל, אבל אני גם לא רוצה, אני לא רוצה לשמוע, עזוב, אני לא רוצה לקרוא את זה. עזוב, אני לא... ניגלתי מספיק. ילדה בת 17 היום רוצה לעשות תשובה, מעידה על עצמה שמגיל 12 היא שוחה בתומה של האינטרנט בסרטי זימה, מכורה. אומרת, אני עומד, הולכת לשידוכים, ועולה לי בראש פתאום הסרט שראיתי, והאוש הזה, וקשה לי, אני מתייסרת, אני עוברת גנום, איך אני עוברת את זה? אבא רוצה ילדה נורמלית, ילדה מחונכת, והוא שולח אותה לבתי ספר שאין בהם טיפת חינוך. זה כי אתם פוסחים על שתי הסעיפים. זה כי אתה פוסח על שתי הסעיפים. אתה רוצה ילדים בריאים שאתה שולח אותם למקומות של חולים. זה כי אתה פוסח על שתי הסעיפים. עד מתי, רבותיי? עד מתי? אלירן צדיק שלי, עד מתי? הנה, אלישע היה איתי היום. אתה יודע כמה שיחות של שלום בית? אתה יודע כמה שיחות עם אנשים של שלום בית? אין זוגות שמסתדרים היום. ואני אומר לאלישע, אלישע, אישה שיש לה יראת שמיים, אישה שיש לה בושה, אישה שיש לה אלוקים, אישה שיש לה צניעות בעיניים, אישה שיש לה לשון אשר קודש, זאת אישה שאפשר לחיות איתה לא 120 שנה, 9,000 שנה. אתה יודע מה זה לחיות עם אישה שהיא חושבת שהיא הכל יודעת, והיא הכל מבינה, והיא שפחה, והכל אגב שלה, ורק היא עושה, ואתה לא מבין אותי. אתם יודעים כמה אנשים היום לא מסוגלות להיות נשים, מרוב הסריטות שהם ראו מתי שהם היו קטנים? ילדה שגודל בבית שאימא שלה צנועה, שאימא שלה הולכת עם סידור בידיים, שאימא שלה מבשלת לילדים, שאימא שלה לא יודעת מה זה מכשירים, אימא שלה יודעת רק מה זה ספרים, מה זה חיבוקים, מה זה נשיקות, מה זה מוסר, מה זה ערכים. זה ילדים נורמליים. אבל כשאתה מתחתן עם אישה שאין לה טיפת יראת שמיים, ואחרי שהתחתנת איתה היא לא מבסוטית בכלום, לא מסתפקת בכלום, לא מספיק לה שום דבר. כל היום הטלפונים האלה, כל היום עם החברות, עם הפייסבוק, עם הסטטוסים, עם הקקטוסים, כל היום, אין לה זמן לאף אחד. אתה יודע, זה ילדים מסכנים שלא מקבלים חום, יחס.
הם לא יודעים מה זה הורים נורמליים. עד מתי אתה אומר שאתה מאמין ואתה עושה הכל הפוך? עד מתי אתה עם כיפה ונכנס לחתונות של מעורבים? אתה לא מתבייש. עם כיפה נכנס למקום של עירוב. אלוקיהם גוי, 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 גוי. אלוקיהם של אלה שונא זימהו. אתה עם כיפה נכנס למקום שהקדוש ברוך הוא בוכה. איזה יהודי אתה? עד מתי אנחנו פוסחים על שתי הסעיפים, צדיקים? עד מתי? עד מתי אנחנו נגד מה שאנחנו מאמינים? אומר ברוך השם, בעזרת השם, הכל מהשם וכופר בו. מתקשר לחבר שלו, אני 7 דקות אצלך. סיימתם קידוש? כן, אנחנו כבר אחרי קידוש, אחרי הכל, אנחנו כבר בהבדלה. שעתיים אחרי הקידוש הוא כבר עושה הבדלה. ועוד אומר לך, בעזרת השם אני מגיע לאסוף אותך לבר. היציק השפיציק מחכה לנו כבר על הפס. ורותי כפרה עליה על העמוד כבר מסתובבת קרוסלה פורפרה. עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? עד מתי אתה מאמין ועושה משהו ואתה צוחק על מה שאתה עושה? עד מתי, רבותיי? עד מתי? לאן נגיע? לאן עוד נדרדר? לאן עוד נגיע, רבותיי? לאן עוד נדרדר, אני רוצה לדעת. לאיפה עוד נגיע, רבותיי? לאיזה תום עוד ניפול? אמר לי, בן אדם, קשה להיות לחזור בתשובה. קשה, קשה. אמרתי לו, מה קשה? לא, אני לא מבין מה קשה. עברתי את התהליך הזה, מה קשה? קשה להיות בן אדם ישר? לא קשה. קשה לא לגזול? לא קשה. קשה לא לרמות? לא קשה. קשה לא לבגוד? לא קשה. קשה לא להסתכל על אחרות? לא קשה. קשה ללכת למקומות של ניוף וזימה? לא קשה. קשה שיש לך ילדים טובים? לא קשה. קשה שאתה נכנס הביתה ומשקים לך את הידיים עם הילדים? זה קשה! קשה שאשתך לא מסתכלת עליו גבר רק עליך? זה קשה! קשה שאשתך לא מרימה את העיניים על גבר אחר? זה קשה! שעבר את גם לא מסתכל עליה, כי היא כולה סגורה, אין מה לראות בה. היא עטופה, כמו יעלום. זה קשה. שילדים שלך דומים ליהודים עם פאות במקום מויקן, זה קשה. אתה מקבל יצחק במקום ניימר, זה קשה. שכל חודש אשתך תובלת, ואתה מפסיק, ואתה בורח, ואתה מתרחק, ואתה מתגעגע. זה קשה? קשה להיות יהודי? קשה להגיד לדודה שלך, דודה? שומר נגיעה? יאללה! דודה כפרה, את אוהבת אותי? כן. את אוהבת אותי, אפשר גם בלי חיבוק ונשיקה. די עם השטויות שלכם! לא יודע שטויות כפרה, דודה, נשמע, דודה והדוד. שומר נגיעה. היא תתרגל לזה. היא גם יום אחד תאריך את זה. נכון, זה ייקח זמן, אבל זה לא קשה. זה לא קשה. להילחם על הקודש זה לא קשה, טובול. שלמה טל זה לא קשה. זה משתלם. כי הקדוש ברוך הוא יהיה עם אלה שנלחמו למענו. עם אלה שנאבקו בשבילו. עם אלה שעמדו לצידו. עם אלה שהיו נאמנים לו ולא בגדו בו. ולא, רבותיי, לא קשה להיות יהודי. תענוג להיות יהודי. תענוג כשאתה מגדל ילדים שביום שישי, ערב שבת, כולם סביב השולחן. אחרי שאתה מברך על הגפן, כולם באים לשים את הראש מתחת לידיים של אבא, ואתה מברך אותם, ישמחה אלוקים כאפרים כמנשה. יברכך השם וישמרך. יאר השם פניו אליך ויחונקה. וישם לך שלום, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. בואי חיים של אבא, בואי לאבא כפר עליך, אבא ברך אותי. ישימך אלוקים כשרה רבקה רחל ולאן, יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אלייך ויחונק. יישא השם פניו אלייך, וישם לך שלום, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. נוטלים ידיים, עומדים עד שאבא לא יושב, לא מתיישבים.
כשאבא מתיישב לוקח את שתי הלחמים, כולם מתיישבים לפי הגילאים. באותו זמן שבירכת את שרה, רבקה רחל ולאה, שרית, רחלי ולאה, עפות באוויר. אתה יודע למה הם עפות ופה הילדים שלך עפים סביבך? כי היה לך קשה, אבל זה ישתלם. כי אתה לא פסחת על שתי הסעיפים. אתה הוצאת את הלכלוך מהבית. אתה הוצאת את החוץ בחוץ, והשארת את הבפנים קודש. השארת חול בחול, ואת הקודש קודש. כי אתה לא פסחת על שתי הסעיפים. רבותיי, להיות בן תורה זה לא קשה. זו מתנה. היום זה לא זכות, זו חובה. כי מי שלא שומר היום תורה ומצוות, ומי שלא הולך בדרך האבות, שתדעו לכם, הוא מגיע לדרך מקולקלת, דרך מטונפת, דרך של קושיים, דרך של ללא מוצא. אנשים אומרים את זה בחוץ, זה כבר נהיה, אתה יודע, סטיגמה. שאתה מתחתן, תבדוק עם מי אתה מתגרש. נכון או לא? שאבא שלך התחתן, הוא בדק עם מי הוא מתחתן. כי הוא ידע שאני אף פעם לא אתגרש. היום מתחתנים בדעה ששוב, תכף ומיד, כבר מתגרשים. היום גבר חכם הוא אחד שעושה, מחתים את אשתו על מה? הסכם ממון. רבותיי, לאן עוד נדרדר? עד מתי נהיה פוסחים על שתי הסעיפים? קהל קדוש, יפו, תל אביב. שתדעו לכם דבר אחד, אנחנו רגע לפני הסוף. אבל אנחנו רק בהתחלה של הסוף. הולכת להיות דרך ארוכה מרה, מלווה בצרות גרועות יותר מה שהיה. אסונות טבע ומלחמות. צרות בצרורות. לא יהיה בית, לא יהיה מקום שלא תהיה צרה שם. ומי שיהיה נאמן לקדוש ברוך הוא, ויהיה מקיים סעיף כמו שהוא, לא משנה בהלכה, מקיים את התורה כמו שהיא, הקדוש ברוך הוא יהיה מגנה ומצלה עליו, יגן עליו ויציל אותו מהכל. כי ייפול מצדך אלף ורבבה ממיניך, אליך לא ייגש, אבל רק בעיניך תביט ושלומת רשעים תראה. הקדוש ברוך הוא יפרע מכל רשע, הקדוש ברוך הוא ישלם לכל אדם ואדם. מי שמגיע לו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו. מי שהרשיע, הקדוש ברוך הוא יפדה ממנו. הקדוש ברוך הוא יפרע את החוב. אנשים צוחקים על הקדוש ברוך הוא. אחרי השיעור הזה תחליטו, אנחנו צוחקים גם עליו, או שאנחנו בוכים איתו. אנחנו צוחקים עליו, או שאנחנו נלחמים בשבילו. ואתם יודעים מה זה. ששחקן על המגרש נלחם למען הקבוצה שלו, גם אם הם הפסידו, הקהל יודע להעריך אותו, הוא רואה שמראה שהוא נלחם. גם לפעמים נפלנו והפסדנו. תרימו את הראש. הקדוש ברוך הוא יודע שלמרות הכל נלחמתם, רציתם, ניסיתם. אוהב השם זה אחד שלא זז מהקדוש ברוך הוא. אל תזזו ממנו. מי שעוזב את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עוזב אותו. על זה צריך לבכות ביום ראשון. על זה צריך לבכות במוצאי שבת, שעזבנו את הקדוש ברוך הוא. שאנחנו פוסחים על שתי הסעיפים. שאנחנו עם כיפה ורואים מונדיאלים. שאנחנו עם כיפה ולוקחים ילדים לאצטדיונים לשמוע שהשופט בן של יונה.
כעל קדוש. אני אומר לכם, אנחנו בשעה קשה של עם ישראל. בכל דור ודור קמים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא יצילנו מידם. הקדוש ברוך הוא יציל את מי שאהב אותו. הוא כל הזמן הציל את מי שאהב אותו. אסתר אהבה את השם, ניצלה והצילה. משה אהב את השם, ניצל והציל. מרדכי אהב את השם, ניצל והציל. אברהם אהב את השם, ניצל והציל. תאהבו את הקדוש ברוך הוא. אל תחיבו לקדוש ברוך הוא. אל תתרחקו ממנו. אל תפסחו על שתי הסעיפים. אל תכפרו בו. כתב לי בחור מבת ים, אחרי השיעור שהיה בבת ים עם המכתב של אותה נערה שרצתה להתאבד, הוא כתב לי במילים האלה: שמעתי שיעור שלך שאדם שרואה ספר תורה רץ ומנשק, שאדם נכנס למקום שיש מזוזה נוגע ונושק, אם חלילה הוא ראה קודש, ספר, קונטרס, מחברת, חוברת על הרצפה, הוא מרים ומנשק. אבל לצערי, כבוד הרב, כל מה שבתוכה הוא לוקח ובועט. הוא מרים את הספר, יש לו כבוד לספר. הוא לא קורא בו ולא מיישם אותו. הוא רץ לספר תורה הקדוש, הוא מנשק אותו, אבל כל יום שורף אותו ששופך זרע לבטלה. היא מנשקת את המזוזה שנכנסת הביתה, אבל היא נכנסת ערומה, לא צנועה. אומר רשב"י, אישה שלא מתלבשת הורגת ילדים בישראל. אישה שלא מצטנעת, לא מכסה את ראשה, אומרת הגמרא, בגללה נשארים יתומים ואלמנות בישראל. זה לא אני כתבתי, זה רשב"י. אומר הארי הקדוש, תראו בדור האחרון, רגע לפני שבא משיח, עם ישראל זועק לקדוש ברוך הוא, רוצה את הקדוש ברוך הוא, מאמין בקדוש ברוך הוא, קורא מספריו של הקדוש ברוך הוא, אבל שורף תורתו של הקדוש ברוך הוא, וזה שאת עיקר המצוות לא מקיים. אומר הארי הקדוש, שהיה יום ההילולה שלו היום, שעיקר התורה כולה זה צניעותם של בני ישראל ובנות ישראל, ושמירת המצוות וידעו וקיום ההלכות. במקום לקחת ספר הלכה, קיצור שולחן ערוך, יש לא מעט קיצורים מדהימים, לקחת על עצמנו 2-3 הלכות ביום, ללמוד, מותר, אסור, איך מותר, למה אסור, איך עושים, מתי עושים, כמה עושים, הלכות שבת, הלכות השכמת הבוקר, הלכות כיבוד הורים, יורד דעה, רשמם א', הלכות עם ישראל זה עם הספר, עם של אמונה, עם של קיום תורה. עם ישראל זה עם שבשואה היה מוכן להישרף בגטו, אבל תשאיר אותי יהודי. היום אנשים מוכנים למות, אבל לא לחיות כמו יהודי. עם ישראל מאז ומעולם היה מוכן למות למען התורה שלו. קהל קדוש, שלא תהיו מאלה שאליהו הנביא זועק עליהם, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, דניאל? אל תפסחו על שתי הסעיפים. כמו שאם אתה מאמין בי, תאמין בי עד הסוף. אם אני קיים, לך איתי עד הסוף. אבל אם אני אינו,
תעשה מה שבא לך. הייתה פעם עיירה, ולסיום אני רוצה לספר לכם את זה. שהעיירה הזאת קיבלה הודעה בדואר, שבעוד שבוע ימים, בראשון לחמישי, זה יהיה יום בלי חוקים. אין חוקים. אין משפט ואין צדק. כל אחד יעשה מה שבראש שלו. הישר בעיניו יעשה. אומרים רבותינו במדרש שבאותו יום בעיירה רצחו ואנסו וגנבו ועשו הכל כי לא היו חוקים. תחשוב שיום אחד בכביש אומרים לך אין מצלמות, אין שוטרים, אין שוטרי תנועה. כולם ייסעו על 230 עד שהספידומטר יעוף לצד של זה שליד הנהג. אם יום אחד אי אפשר בלי חוקים שציווה עלינו בשר ודם, אומר המדרש, איך אפשר לחיות יום אחד בלי חוקים שציווה עלינו הקודש בריחו, שהוא ברא אותנו ונתן לנו תורה וחוקים, מצוות, כדי לחיות נכון, כדי לחיות מוגן. אין מצווה אחת בתורה, אין הלכה אחת שהיא לא לטובתנו. רק אם נלמד אותם איך לקיים אותם ולמה הן כתובות. אם נפסיק לפסוח על שתי הסעיפים, מיכאל אהוב שלי. קל קדוש, להיות יהודי זה לא לראות ספר ולהרים אותו. להיות יהודי זה לראות ספר ולפתוח אותו ולקרוא אותו. להיות יהודי זה להתנהג כמו יהודי, להתלבש כמו יהודי, להיראות יהודי, לדבר כמו יהודי, להיות עם מידות של יהודי, לחיות חיים של יהודי. אין בחיים האלה שום דבר קשה, אלה חיים מתוקים מדבש, אלה חיים הכי מתוקים שיש בעולם, אלה חיים של נצח, אלה חיים של עוד. התורה תמיד משאירה לך טעם של עוד, בזוגיות, בילדים. כשאדם רואה שיש לו 5 ילדים כאלה טובים, בא לו עוד ילדים, כי הוא יודע שבסוף הכן מתרוקן, הוא רוצה עוד ילדים, כי הם עושים לו נחת, כי הם יעשו עליו משמרות שהוא יהיה זקן בימים, הם יריבו מי שומר על אבא. היום הם רבים מתי אבא ימות ומי ייקח את המנה הגדולה ביותר. זה מתי שגידלת אותם להיות נוכלים, חילונים, רמאים, ציונים, שמאלנים. אבל אם תלמד אותם בתלמודי תורה, תורניים, אתה תרצה עוד, עוד ילדים, אתה תרצה עוד את אשתך. אמר לי פעם מישהו, אבא על הצד, אמר לי מרוב שאני מת על אשתי ואוהב אותה, רגע אחרי שהיא תובלת אחרי הלידה, שוב הריון, אני לא מבטר. אני כל כך אוהב אותה שאני לא יכול בלעדיה. ואני כל כך אוהב אותה ולא יכול בלעדיה שהילדים שיוצאים ממנה הם כאלה תיאורים שאני מבחינתי עד 120 פרור ואומנו את הארץ, כפר עליך, למה אני מוכן? נכון, זה נשמע כזה מצחיק, נחמד כזה, אני מכיר אנשים היום שמחכים שהאישה שלהם, תיכנס לימים של נידה ולא תטבול. אומר לי, הרב, אני לא סובל אותה. היא עוד אומרת לי, זה תחייב, אני תובל את זה מצווה, הרב, אני, מצידי שתראה, מערה שנטיפים של דם. אם יש לה ספק, אני אומר לה מראש, אין ספק, את עוד מדוממת. אומר לי, הרב, יום תבילתה זה יום, חשכו עיניי ביום הזה. למה? כי הוא לא יודע מה זה טעם של תורה, הוא לא יודע מה זה ערך של תורה. אין לו מתיקות בתורה כי הוא לא מקיים אותה באמת. יש לו צרות עם הילדים כי הוא בעצמו צוחק על אלוקים. בן שצוחק על אבא, הקדוש ברוך הוא ידע כשהבן שלך יצא גם על אבא שלו עליך. את הולכת בחוף, מופרד, רק לנשים, עם בגד ים, כאילו אין אלוקים. חכי,
הבת שלך תלך עם בגד ים בחוף נעוריו, תמתיני. אין לך בושה? גם הבת שלך תהיה בלי בושה. תמתיני. פדשדי, רגע. שוואי שוואי. אך, מי שמזלזל באלוקים שלמה. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שעושה פרצוף רע למראה, מקבל פרצוף רע בחזרה. קהל קדוש, תל אביב, יפו. קצת יותר אחרי שיעור נאמנות להשם. קצת לדעת שאם אני יודע שמותר אני עושה ואם אסור אני לא עושה. אחרי השיעור הזה אנחנו לא פוסחים על שתי הסעיפים. אנחנו נאמנים לאלוקים. למי שכתב את התורה נתן לנו מצוות, כתב בהם מוסר וערכים. כי התורה הזאת היא בשבילנו עם מגנומץ לעלינו. תזכרו את זה כל הזמן רבותיי. אין מתוקה כתורה. אין יפה כמו התורה. ושלא תאמינו או תזרמו אחרי זה חולדה עם שם של כלב שאוכל כלבים. שמתנגד לשבתות וחגים. לדת ואלוקים. אתם תלכו עם הקדוש ברוך הוא. אתם תצאו מכאן עם זה שבמוצא שבת אתם מתיישבים על הרצפה, קוראים מגילתך, יושבים ובוכים על דבר אחד. איך התרחקנו ממי שברא אותנו, מי שנתן לנו נשמה וחיים. יש פה שוטר? יש פה שוטר או איש צבא? מה אתה? חייל. שהם יחזירו אותך בית על שלום. יש פה שוטר, חוקר, משהו? אין פה. ביפו אין שוטרים. בסדר, אני לא רוצה להגיד לך משהו, עזוב. שוטרים וגנבים יש אבל. זה סודי. אתם יושבים פה כמה לא רוצים להגיד שהם שוטרים. למינים ולמלשינים לא תהיה תקווה. לא, אבל לא כולם מלשינים. יש שוטרים נחמדים, השם, אני אומר לכם, יש שוטרים? מה זה מטושות? שוטרים ושומרים. רבותיי, אמר לי פעם שוטר, בסיום, אמר לי הרב דליך, שוטר במשטרה שלא מאמין באלוקים זה שוטר מטומטם. אמרתי לו, למה? אומר לי, כי אנחנו אלפים אלפים ביום מעבירים פה לבדיקת אצבע, טביעת אצבע. אבל אתה לא מאמין, אה? עוד לא קרה שאחד שם את האצבע שלו והופיע מישהו אחר. שהוא שם את האצבע שלו זה רק הוא. אומר, זה פלא, הרב. 8 מיליארד אנשים, 5,700, ועוד מעט בעזרת השם אנחנו כבר ב-79 שנים, כפול 8 מיליארד, היו טיפה יותר, טיפה פחות. כולם שמו את האצבע שלהם, מה? סנטים וחצי על סנטים וחצי שתיים. בוא נגיד שטעיתי קצת, אני סנטימטר, פה אני מילימטר. בוא נגיד 2 סנטים על סנטים. 2 סנטים על סנטים. הקדוש ברוך הוא ברא 8 מיליארד, כפול כמעט 6,000 שנה, סנטים על 2 סנטים שהם זה דומה לזה, וזה דומה לזה, וזה דומה לזה. איך לא להאמין? ואם להאמין ויש, וכולנו יודעים שיש, אז איך לכפור ולפסוח בשתי הסעיפים? את זה אמר לי שוטר. יש גם שוטרים כאלה. כאלה חסר ביפו. יפו תל אביב, קהל קדוש, לרפואת אחות של נאור פרטוק, לרפואתה, יש פה היום דיסקים וספרים וזיכוי הרבים קצת שתכף נחלק לכולכם במתנת חינם, ובעזרת השם, בעזרת השם, אנחנו גם נקדיש את השיעור הזה היום לאשתו של האהוב שלנו, ברוך ממייקבורגר ברמלה, שאשתו צריכה לרדת בכל רגע, שיהיה לה לידה קלה כתרנגולת, תעשה קוקוריקו ויצא התינוק בעזרת השם. רבי אברהם שדרש מקודם גם ברח לנו פה פתאום, כי אשתו בחדר יולדות, הקדוש ברוך הוא יזכה אותו בעזרת השם לבן קדוש, עבד השם, אוהב השם נאמן.
שאשתו בזמן של תלד גם לידה קלה קטר נגולת. אתם יודעים, אני, לפעמים אני בא לחדר לידה, לקרובות, גיסות שלי, וזה ככה לבקר את אחי. אז אני שומע איזה מישהי ככה, אומה, אומה, יוצא. אחרי שתי שניות יצא. באמת, באמא שלי. כל שתי דקות יוצא מחבל חדש. ועכשיו אתה שומע, אללה, אללה, אינשאללה, אללה, אללה, יוצא! ויהודיה תשע שעות, שתי אצבעות, ארבע אצבעות, פתיחה, נסגר הפתיחה, פתיחה, אפידורל, שתי זריקות. ושאלת עצמי פעם, למה? למה זאתי, זאתי, אה? שברוך השם יש לה אגן של מסעית, אה? יש לה גוף של סמיקלייר, טריילר, נכנסת לחדר לידה, אני רואה אותה נכנסת, אחרי שתי דקות אני רואה את התינוק צועק, אללה אכבר. ואני עוד פעם שאלתי, למה זה המוחמד הזה שיהיה בריא עד מאה ו... עד חודשיים? למה מוחמד אחרי שתי מילים יוצא, ויצחק, אברהם ויעקב, תשע שעות? אז אמרתי שדברים רעים יוצאים מהר, דברים טובים צריך לחכות להם. אז גם פה, ברוך השם, עם ישראל, גם בשעה שיש לה עשר, כבר לא מים ירדו, כבר מצפתל ירד, ונביאות בטעם הגס והבטיח, איזה דבר זה. די, נהיה תצנה. אחרי שבע, תשע שעות יולדת. אבל מי שמחכה לדברים, בסוף יקבל דברים טובים. ומי שבא לו מהר, זה כנראה שזה דברים רעים. קהל קדוש, יפו תל אביב, שבעזרת השם אחרי השיעור, לא נהיה פוסחים על שתי הסעיפים. מועלם נבון, השם יברך אותך. בפרנסה בשפע, שהשם ייתן לך כלבבך הטוב וכל צדך ימלא. והקדוש ברוך הוא יברך את כולכן וכולכן, שנהיה צדיקים, צנועים ואוהבים השם. אמן ואמן, ובעזרת השם של הדעת, כל הברכות, כל השיעור, לעילוי נשמת מורנו ורבנו, אבינו, שמעון לוי בן רינה. רוח השם נכון לגן עדן, הקדוש ברוך הוא יזכה את הנשמה של הקודש קודשים שמעון לוי בן רינה להיות ליד כיסא הכבוד עם האבות אברהם, יצחק ויעקב, ולזכות ולראות את זיו השכינה. ושנזכה גם אנחנו, רבותיי, יש פה מתנה מיוחדת. ככה רגע לפני שאנחנו טסים, ישראל דאג דרך מישהו, כן, זה אף פעם לא אתה כפרה עליך, הוא דאג דרך איזה מישהו להביא פה תפילין, זוג תפילין חדש. אבל בתנאי אחד, למי שאין תפילין, אין באמת. ואחרי השיעור הזה, הוא רוצה להניח, לא בארון, אלא על היד. אז מי שאין לו תפילין, לא, אתם, זה לא קשור אליכם. זה נשות הכותל עם החשימה. מי שאין לו תפילין ורוצה תפילין, אבל אין לו, רק ירים את היד ראשון אני אתן לו. יש פה מישהו שאין לו ורוצה? אני מכיר מישהו שרוצה, הוא לא נמצא פה. מישהו שנמצא פה. בן 13 אין מישהו לא תפילין. אה? בן 13 רוצה להתפילין, אין מישהו יקנה לי. רגע, מה היה לו בר מצווה? כן. ו? ואני לא יודע, ראש עוד גושים, אבל... רגע, לא היה לו תפילין? אין. לא הניח בבר מצווה? הניח ברחוב פעם. ברחוב? כך מה, אתה משוגע, אתה רוצה לשבור לי את הלב? אבל תקשיב, אתה פונה עכשיו לישראל, אתה מחליף איתו טלפונים, אם הילד הזה לא מניח תפילין, אתה נותן לדבר איתו שאני אשכנע אותו להניח. אני אתקשר אליו. ואם הוא לא ישתכנע, ניתן למישהו שאין לו. בסדר צדיק שלי? הכל בסדר בוס? הוא גם בוס? ברוך השם. אה? הנה, שי מדב כפרה עליו לרפואת האימא, ולעילוי נשמת הדוד שנפטר לפני שעתיים, הוא תורם תלית מהודר לילד הזה, שבעזרת השם יניח תפילין, ואם הוא לא יניח, אני שולח אותך, אתה נראה לי משהו לא פרייר בכלל, אה? מה אתה אומר? אה, גליץ' ברחבה, אתה עושה לו פנדל. קהל קדוש יפו תל אביב, השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, לזכות ישראל לבחר רבן תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. מדינה בקטסטרופה, לא אלסקה, לא אירופה,
כן זו ארצי המובטחת. אנשים תמיד במתח, מה חדש ומה בפתח, המציאות משגעת. מנסה בכוח לא לברוח, למרות הכל לחייך ולשמוח. יש אלוקים עשו לשכוח, הכל בסוף לטובה יתאפר. שר לי את הניגון הזה שבא לי, אני רוצה איתכם לרקוד היום, לא לפחד מכלום גם אם לא נורמלי ולא נראה לי רציונלי. עזב אותך אחי תזרום, רק נקבל את טוב כי אלוקים גדול, יחד לא ניפול. נת הכל ביוקר, תעבוד קשה כל בוקר, לא תגמור את החודש. החובות והמשכנתה, כל יום הראש למטה, עד מתי כמה, למה? מחפש פינה קטנה של שקט, נושא תפילה אל האל בשמיים. מנגינה שמתנגנת כמו לוחש את הכל הסתדר. שר לי את הניגון הזה שבא לי, אני רוצה איתכם לרקוד היום, לא לפחד מכלום גם אם לא נורמלי ולא נראה לי רציונלי. עזב אותך אחי תזרום, רק נקבל את טוב כי אלוקים גדול, יחד לא ניפול. אני רוצה איתכם היום לרקוד, לא לפחד מכלום גם אם לא נורמלי ולא נראה לי רציונלי. עזב אותך אחי תזרום, רק נקבל את טוב כי אלוקים גדול, יחד לא ניפול. שר לי את הניגון הזה שבא לי, אני רוצה איתכם לרקוד היום, לא לפחד מכלום ולא נראה לי רציונלי. עזב אותך אחי תזרום, רק נקבל את טוב כי אלוקים גדול, יחד לא ניפול. אני רוצה איתכם היום.